שמע ישראל, אלי הוא התורה, אלינו אליי, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, בכל מאודך. הדברים האלה אשר אנוכי מצורך היום על לבבך היא, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשיטתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך ובשאר תמלות על ידיך והבלטות עפות בין עיניך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי אשר אנוכי מצווך